כבר מרבים בשמחה. ובאיזה יום עשו את... ובאיזה יום כל הילדים היהודים היו אמורים להריג? חודש אדר ב-13. וואו, מי לימד אותך את זה? אמורה? יפה מאוד. עכשיו אתם יודעים מה, אנחנו הולכים לעשות משלוחי מנות, שזה אחד המצוות של חג פורים, אבל אני אומר... אבל ידעתם שהמצוות, שכל המצוות מתחילים במם. משלוח מנות. באמת? מה עוד? אני לא זוכר. אוקיי. מגילת אסתר. אוקיי. לא, זה בכלל נוגע. אוקיי. במם, מתנות ל... מתנות? לאביונים! לאביונים! שזה מה זה האביונים? זה אנשים עניים. אוקיי, עוד מם אחד. איתם, אתה ממש גאון. אתה כמעט קרוב להשלמת משימה. צדקה? לא, זה אמרת מתנות לענייני. ששותים... משתה! משתה, אז כמה יש לנו? ארבע. אז בוא נספור. מתנות לאביונים? מה עוד? משלוח מנות, משתה, מגילת אסתר, ארבע מנות. לא, אבל מה כתוב שם בעברית איתם? פורגן, פרגן, פרגן לשכן. בואי נראה את הקופסה. פרגן לשכן. פרגן לשכן. זוהי מתנה מעיריית תל אביב שמעודדת קשר בין השכנים במתנות לחג פורים. שומן, שומן, רבוי, בכמות גבוהה, סוכר בכמות גבוהה, זה גם זה אותו דבר, זה חטיפים. האמת, אולי שנה הבאה נעשה חטיפים יותר, נעשה משלוחי מנות בריאים, והשנה כבר קנינו ממתקים. Thank you.